תעביר לפח. אמרתי לך להעביר לפח. מה אין לך אוזניים? אתה לא שומע? נו, עכשיו אני תקום, זה בעיה. בעיה שלי, בעיה שלך. לא זרוק לפח. לא רוצה ללכת לזרוק לפח. מה תעשה? נו, תעביר לפח. לא נשבר לי, תעביר כבר לפח. הבנו שגעת לי את השכל, לא רוצה להעביר. אין בעיה. יחסי המגיל. אולי תעבור מקום עם כל הגועל נפש הזה. לא רוצה לעבור מקום, רק בגלל הטישו. הנה, לך שם שם. תורידי את התיק, אנשים רוצים לשבת. מה קרה? מה עשיתי לך? וואלה, כל אחד פה תופס ארבע מקומות. מה זה, בית מלון פה? תורידי את התיק. זכותי לשים את התיק כפה שבא לי, מה זה מפריע לך? מפריע לי שהוא מנג'ס לי במוח. שילך לשבת לידך. לא הולך לשבת שם, תעביר לפח. כמה רעש אתם עושים? יא אללה, אני לא יכולה לשמוע כלום. שתקי, מי דיבר אלייך? שתקו אתם, עשיתם לי חור בראש, מה הבעיה שלכם? מה אני עשיתי? בעיה שלהם. זו בעיה שלו. תעביר לפח. כל הבלגן הזה בגלל טישו? אני אזרוק לפח. מה את מעירה אותי? שתקי, לא הערתי אותך. לא תתקרבי אליי. מה את רוצה ממני? זה שלושתם. מה אני עשיתי? חור בראש עשי. מה? אבל לא נגעתי בה. אני לא מזילה את התיק. את עושה חור בראש. נגעתי בה. אי אפשר בצורה כזאת להמשיך לנהוג. אתם מפריעים לי ברמה. אני מבקש יותר בשקט או שאני אסע אחורנית. אחורה? רבי, אז שהוא לא מוכן להעביר לפח? חבר'ה, אני סופר עד שלוש ואני נוסע אחורנית. אחת, שתיים, שלוש. תעשה לי טובה, אתה יכול בבקשה להעביר את הטישו לפח? סליחה, מה אמרת? אתה יכול בבקשה להעביר את הטישו לפח של עד הדלת? אתם כואבות לי הרגליים, אבל זה בסדר, אני אקום לזרוק לפח. אה, לא חשבתי שזה יפריע לך, נלך בעצמי. זה בסדר, אני אקום אם צריך. אגב, אם אתה מצונן, אולי כדאי שתעבור ליד הפח, אם זה לא מפריע לך. קרה משהו? אני יכול בבקשה לשבת לידך, אני פשוט מצונן ו... בשמחה, בוא תשב. סליחה, הכל בסדר? הכל בסדר, הסתדרנו. אוי, סליחה, מצטערת. בסדר, לא קרה כלום. ממש מצטערת, פשוט ראיתי שהוא מצונן ו... מצונן? יש לי פה מייל שאני לא צריכה, זה יעזור לך? בדיוק כמו שהייתי צריך. תודה. שכחתי את שלי בבית, בגלל זה היה. תודה, תודה לכולכם. אין לי מילים. בעצם יש לי מילים, וטוב שאני יודע להשתמש בהם.